כן יד. כן יד. כלב טוב. רוצה לפי התרגיל כבר לבד, בלי שאני אגיד לו. אוקיי, בוא. בוא. עצור. עצור, שב. שב. עצור, לא, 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 לא. שב, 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 כן, שב, שב. מה עכשיו? יישאר. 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 לא, יישאר. יישאר. שב, שב, שב. כן, טוב. יישאר. אבל אני מצלמת את העידוף. לא. יישאר. חמוד. יישאר. יישאר. שב. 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 יד. כלב טוב. יישאר. לא, יישאר. יישאר. כלב טוב. שב. יד. כלב טוב. חדר הבא. בוא. משעשע, אתה יודע? שב. ארצה. יישאר. כל הכבוד, שב. לא, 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 לא. לא, שב. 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 יישאר. לא. אוקיי. אל תיגע בו, נועה. שב. אל תיגע בו. שב. יד. כלב טוב. אתה יכול להוריד את היד. כלב טוב. הוא שוכב. אוי, שזה חמוד. אוי, אוי. שב. שב. מה השם שלו? בון. שב. יד. כלב טוב. זה גדול, אתה יודע שהוא עשה, הפך להיות ארוך חנץ? הוא ממש גבוה. סבא שהוא עושה מה שאני אומרת לו? בוא. שב. שב. לא. כן. כלב טוב. שב. יד. כלב טוב.